זה חורים, זה חורים ברצפה. פה מילאתי את החורים, אתם רואים פה מילוי, יש פה מילוי. תגיד, אחרי זמן, אתה רוצה שאני לך פנס? לא, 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 אני פשוט מצלם. מצלם לפני ואחרי כזה. תגיד, אחר כך... כן. הנה, זה חור גדול. אם שמת כזה, אתה מחליק אותו, וגמרת, אחרי זה לא מתאסף שחור מסביב? לא נתקלתי בתופעות כאלה, לא. לא נתקלתי. פה גם מוגף שושי יכול להתווסף, והוא לא מתווסף. פה זה אחרי מילוי. הנה פה חורים קטנים. אה, זה לא חורים, זה דרך כלל. הנה חור. הנה חור. יופי.